אני קרמן אלמקיה סמוס. גדלתי ונולדתי באשקלון, בת למשפחה מרובת ילדים. ההורים שלי עלו ממרוקו, אז נולדתי וגדלתי בשיכונים. רוב האוכלוסייה בשכונה שלי הייתה מצפון אפריקה, מרוקאים, תימנים וכמה משפחות רומניות. האמת שעד שלא יצאתי מהשכונה, לא ידעתי שיש עוד עדות בארץ. באיזשהו שלב הייתה אינטגרציה באשקלון, והעבירו את כל התלמידים מבית ספר רמב"ם לבית ספר רונסון, שכלל הרבה תלמידים גם מבחוץ. ואז לאט לאט נשלחנו לבתי ספר מקצועיים, שם לומדים מקצוע ופחות בגרויות, בטענה שזה הרבה יותר טוב לנו, שיהיה לנו מקצוע ביד ושנוכל לפרנס את עצמנו עם מקצוע, שחשוב שיהיה מקצוע לבן אדם, שהבנות צריכות ללמוד להיות מטפלות והבנים צריכים ללמוד להיות מוסכניקים וחשמלאים. אז כמובן שהחלטתי שאני עוזבת, כי מאוד שימם לי, גם רמת הלימודים הייתה מאוד נמוכה, גם מקצוע שלא עניין אותי בכלל. אז עזבתי. בעצם לוקחים חלומות שלמים מדורות שלמים מדורות שלמים של ילדים מזרחים בפריפריות, והיה לנו גם שר חינוך שהתגאה בזה. כמובן שהוא עשה סלפי באחד מהבתי ספר המקצועיים באשדוד, ואיך זה נקרא, ראינו מאחוריו רק ילדים אתיופים, מזרחים, מה שנקרא, הוא מגדל את דור העבדים הבא.